עכשיו לנושא הבא, אנו מברכים על קדמה, אך מה קורה כאשר מנסים לעשות מעשה טוב ובדרך מקלים ראש? יצאנו לבדוק האם הצוות הרפואי שאמון על לקיחת דם בביתם של מטופלים אכן מקבל את ההכשרה המתאימה, ויתרה מכך, האם זה עומד בנהלים של משרד הבריאות? הפרטים בכתבת התחקיר של אירן לוי. השירותים המתקדמים שמציעות קופות החולים הולכים וגדלים. אבל האם זה בא על חשבון האיכות והבטיחות? קופת חולים כללית מציעה שירות שנקרא מעבדה עד הבית. אחים ואחיות שיגיעו אליכם הביתה ויקחו דם ורידי במקום שתצטרכו להגיע לקופת החולים ולהמתין בתור. וגם ישלחו את הבדיקה ישירות למעבדה. נשמע נוח, נכון? וזה מה שקורה כאשר אנחנו מגיעים למשרדי החברה ומציעים את שירותינו כפרמדיקים שעברו הסמכה במד"א. אנחנו עושים עבור הכללית את השירות של מעבדה עד הבית. כן. שזה בדיקות דם שאנחנו עושים בשעות הבוקר. בדרך כלל מי שמשתמש בשירות הזה באמת אנשים מבוגרים יותר. שאפילו יציאה לקופת חולים היא סוג של סיפור בשבילם. חברת שרן מספקת עבור קופת חולים כללית את הצוות הרפואי שמגיע לביתם של המבוטחים. נהלי משרד הבריאות ברורים וקובעים כי מי שמורשה לקחת דם ורידי בבית המבוטח הם רופאים ואחיות בלבד, או פרמדיקים שעברו הכשרה מיוחדת ללקיחת דם ורידי. אני כן רוצה שתצא עם פרמדיק ותיק שלנו. אוקיי. בשביל לראות איך נראה בוקר כזה שלי, וגם הוא ייתן לך לעשות פעם אחת בשביל לראות שאתה באמת זוכר, כי זה לא פשוט, זה אנשים מבוגרים שלפעמים אין להם ורידים ונורא קשה, ואתה יודע, אתה לבד בשטח, זה לא שאתה יכול לקרוא לעוד מישהו או לאחות שנמצאת בחדר הסמוך. בחברת שרן המציאות היא אחרת. מתברר שהחברה שולחת בחלק מן המקרים פרמדיקים שלכאורה לא עברו הכשרה מתאימה ונדרשת לתפקיד. במד"א מבהירים כי במהלך ההכשרה שהם עורכים לפרמדיקים לא ניתנת הסמכה לשאיבת דם ורידי. במודעת הדרושים באתר החברה מופיעה בהדגשה העובדה שמחפשים אחים ואחיות לתפקיד בדיוק כפי שנדרש. אך למטה בכתב קטן ולא מודגש אפשר לראות שהם מגייסים גם פרמדיקים. גם באתר החברה מצוין כי מי שמגיע לבית המבוטחים אלו רופאים או אחיות. היה לי לא תאמין רופא בחיפה, הוא קיבל 4 בדיקות דם, מתוך הארבע, 2 הוא לא הצליח לעשות. רופא לא הצליח? אז מה זה אומר? והוא רופא? כן, הוא למד בחוף. אני צריך גם איזשהו אישור להביא ממישהו, ממשהו, או שזה רק, לא יודע, משרד הבריאות, שאני יכול לקחת דם, או שזה רק האישור לא, שלה? לא, אם יש לך תעודת פרמדיק, ואילן אומר שאתה יודע, יכול להוציא, וגם אתה מרגיש, ובמקרה כזה גם אתה יודע, שוב, אני מאוד סומכת עליך, כי, כן. כי אני מצפה שאתה לא תגיד לי שאתה יודע, אם אתה לא יודע עוד. ניסינו גם בטלפון. זה מה שמספרת לנו מנהלת מוקד השירות של החברה. האם אתם כחברה שולחים הביתה לקחת דם, פרמדיק, או שמה אתם שולחים אחיות? זה מה שאני אנחנו רוצה בדרך כלל שולחים אחיות. בדרך כלל זה אומר לא תמיד. נכון. יכול להיות גם סטודנט לרפואה, יכול להיות סטאז'ר. שירותים מתקדמים שמקלים על קשישים ועל אוכלוסיות נוספות הם דבר מבורך. אבל בוודאי שלא על חשבון הבריאות והבטיחות. כן, לירן לוי, ראינו את הדברים, פשוט מקומם לראות את ההטעיה הזו. גם הטעיה, כי ראינו בדיוק באתר החברה שמספרים לנו שאחים ואחיות יגיעו לביתנו הביתה, וכאמור אנחנו שומעים, לא בכל המקרים אחים ואחיות מגיעים הביתה, דבר ראשון. דבר שני, כנראה שהתחום הזה כל כך פרוץ, אנחנו יודעים שיש מחסור באחיות, והתחום הזה הוא כל כך פרוץ, אבל זה בטח דבר שלא צריך להגיע על חשבון הבריאות והבטיחות, ורק נאמר על הפרמדיקים, פרמדיק זה תפקיד חשוב, מציל חיים, אבל בקורסי ההכשרה שהם עוברים במד"א, הם לא עוברים הסמכה לשאיבת דם ורידי, והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, ולכן בעצם אנחנו באים ומשדרים את התחקיר, כן, נעבור לתגובות. לתגובות. חברת מדיטריקס שרן, שבעצם מפעילה את השירות מעבדה עד הבית, אומרת שכבר קרוב לעשור מתבצעות עשרות אלפי דגימות דם בשנה מלקוחות בכל רחבי הארץ. מבלי להיכנס לאופן הצגת הדברים בכתבה, החברה פועלת על פי חוק ובכפוף להנחיות משרד הבריאות. בניגוד לטענה בכתבה, המועמד כלל לא התקבל לעבודה, מדובר בראיון ראשוני בלבד, אחריו מתקיימים נוספים, וכאן אנחנו רואים, יכולים לראות את המשך התגובה שלהם כאן על המסך, מקופת חולים כללית נמסר, אנו בודקים את הנושא מול החברה, ומשרד הבריאות מוסר לנו בתגובה, על פי תקנות הרופאים לפרמדיק, אין סמכות לקחת דם ורידי בביתו של המטופל, הסמכות נתונה בידי רופאים ואחיות בלבד, לנוכח ממצאי התחקיר בכוונת המשרד לפנות לשירותי בריאות כללית, על מנת לקבל הבהרות בנושא הפעלת הפרמדיקים לצורך ביצוע נטילת דם בבתי המטופלים,
החולים, ואנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחר הדבר הזה יום-יום ולראות כיצד והאם זה מטופל. תודה רבה, ציון. אנחנו רואים את הדברים, וכאילו התרגלנו פה לאיזושהי תרבות שאולי לא מקפידה עם הנהלים עד הסוף. קודם כל זה נכון, אבל לפחות משרד הבריאות ידע להגיב ונכון, בלי למרוח, כן. בלי לטייח, לוקח אחריות, אומר זה לא בסדר, מנוגד לנהלים, אנחנו נבדוק את הדברים. וזה כבר איזה הישג בפני בהחלט. עצמו. כן, כן, אבל זה חשוב, הכתבות האלה חשובות מאוד. כן, בהחלט. היה שראינו בהחלט. פה של החברה גם, מה שהיא מפרסמת, אחים ואחיות. תודה רבה לירן.